כתפיים, יורדות לסקווט ולחוצות כתפיים, יורדות לסקווט ולחוצות כתפיים. עשו לי בסך הכל 12 חזרות. הרחקת ירך כנגד המשקולות, מצמידה אותם ביחד על הערך, שתי עיניות למעלה ויורדת למטה, שתי עיניות למטה ויורדת למעלה, סך הכל 15 חזרות, ובסוף נשארת לעיניות, 10 עיניות כאלה. לוקחת את המשקולת, אפשר בישיבה, אפשר גם לא, בעמידה. מגופפת מרפקים ומיישרת, סך הכל 12 חזרות. אנחנו נעשה תרגיל של סקווט, הרחקת ירך, סקווט, הרחקת ירך, גם אפשר לעשות 14 חזרות, 7 כל רגל, רוכבות על הגב, עולות למעלה, שמאל, ימין, יורדות שוב פעם, ימין, שמאל, גם עושים את זה סך הכל 20 חזרות, תרגילים של בטן, עולים למעלה, 3 שניות, יורדות למטה, 3 שניות, יורדות למטה, סך הכל 20 חזרות, תרגיל הבא, שמאל על ימין, 10 חזרות צד אחד, 10 חזרות צד שני, עדיין שטוחות מאחורי הראש, ויורדות למטה, כשהרגליים 90 מעלות, לאט לאט, להרגיש את הבטן התחתונה עובדת, 15 חזרות, 10 כל יד קדימה, כשהגוף כמקשה אחת. לרמות אגן, כנגד משקולות, צריכים אותם על האגן, ועולים למעלה 20 חזרות. 12 חזרות של רגל אחת באוויר ולחזור. אחר כך אותו דבר אפשר לעשות עם הרגל השנייה. ידיים במנח כזה שהגב יהיה ניטרלי, אנחנו עולות ויורדות, עולות ויורדות. אפשר לעשות את זה בין 12 ל-15 חזרות, ובחזרה האחרונה להישאר לעיניות קטנות. אפשר לעשות אותו דבר עם הרגל השנייה. בהצלחה.